חזרנו ואנחנו עם הפינה שלנו שיעור פרטי. אנחנו ממשיכים הבוקר בסמינר השבועי שלנו בנושא מוטיבציה ונחישות, והיום סיפורה של אלופה. בגיל 25, ורוניקה ספילמן החלה לאבד את ראייתה בגלל מחלה נדירה. אחרי שעברה תקופה לא פשוטה, היא התחילה להתאמן בריצה, חיוך חזר על הפנים, ומאז היא לא מסתכלת אחורה. שיעור פרטי עם האלופה הפרלימפית ורוניקה ספילמן. אנחנו מתחילים. אחד הדברים שמאוד קשים לי עם הידרדרות המחלה זה שאני כבר לא רואה פרצופים ולא מזהה אנשים. ובעצם, כשתלמיד שלי אומר לי, ראיתי אותך ברחוב, עשיתי לך שלום ולא זיהית אותי, והוא נפגע ממני, זה צובט אותי בלב. כשאבא שלי, שהוא נהג מונית, סופר לי מהמונית, מנסה להגיד לי שלום, ואני לא רואה אותו, ואני לא מזהה אותו, את אבא שלי אני לא מזהה, זה קורע אותי מבפנים. כשאני הולכת לסופר, רוצה לקנות מלפפון חמוץ, אבל קונה שיפטה במקום, ואני בכלל לא אוהבת חריף. זה מעצבן אותי. אבל היום, בזכות הספורט, בעצמה והביטחון שהספורט נותן לי, אני מרגישה חזקה מספיק ובטוחה מספיק לבוא לתלמיד שלי ולחנך אותו וללמד אותו לערכי אמת בצורה הכי כנה ואמיתית שיש ממני על מה זה מוגבלות ולמה לא ראיתי אותו. ואבא שלי, אבא שלי תמיד יראה אותי ויצפור לי, ואני אשמח עמוק בלב. אני אשמח שהוא כן מסוגל לראות אותי, ושבכלל יש לי אותו בחיים האלה. והשיפקה, אולי אני פשוט אלמד לאכול חריף, אה? מה אתם אומרים? וואו. תראו, בשביל שבן אדם כמוני עם מגבלת ראייה, יבחר בדרך הזאת של היעדים, של המטרות, של החלומות, צריך מעטפת של אנשים ממש טובים שיתמכו בנו. האנשים האלה זה הספונסרים שתורמים לנו כלכלית, זה הספורטאים שמלווים אותי בתחרויות השונות, זה המשפחה התומכת, זה החברים והחברות, זה הצוות המדהים של המורות בבית ספר אלמוג שעוזרות לי ותומכות בי תמיד, זה התלמידים שלי שנותנים לי כוח ומוטיבציה. האנשים האלה הם ניצוצות האור של חיי, והם מאירים לי את הדרך הזאת כדי שאני אוכל ללכת בה בבטחה, ובזכותם אני הולכת את הדרך הזאת. ואני חושבת ומרגישה שאם המחלה שלי והמגבלה שלי גורמת או תורמת לאנשים האלה להוציא את האור שבהם, את החמלה, את האכפתיות, אז גם למחלה שלי יש משמעות. חשוב לי לסיים בנקודת מבט חיובית שקוראת לי בעירי אלת, שאני כל כך אוהבת. פעם מכרים בעיר היו שואלים אותי, היו רואים אותי, היו שואלים אותי על המחלה. היו רואים אותי, היו רואים את ורוניקה החולה. איך המחלה, איך הראייה, האם מידרדר לך? אבל היום, שתבינו, בזכות הספורט, השאלות האלה השתנו. היום שואלים אותי על הספורט. מה היעד הבא שלך? מה קורה? מה התחרות הבאה? אתם מבינים? שיניתי את נקודת מבטם של אנשים כלפיי. שיניתי את איך שאנשים רואים אותי. מוורוניקה החולה, המסכנה, שמאבדת את הראייה. לוורוניקה החזקה, העוצמתית, שבוחרת כל יום מחדש לנצח ולהפוך מגבלה ליכולת. זה הניצחון הכי מתוק שלי והכי גדול שלי בספורט, יותר מכל הגביעים והמדליות. אני יודעת שאני לא רואה כל כך טוב עם העיניים, אבל אני מרגישה שהתפתחו לי יכולות הלב להתמודד. ואני רואה היטב מהלב. כמו שנאמר בנסיך הקטן, אין לראות את הדברים היטב, אלא בלב בלבד. כי הדבר החשוב באמת, סמוי מן העין. ואני רואה רחוק. וואו, ורוניקה, את אלופה. אלופה. ממש מרגשת. קודם כל אומרים שאנשים עם קושי בשמיעה הם אנשים הרבה יותר קשובים, ואנשים עם קושי בראייה הם אנשים שרואים, כמו שאמרת. הנה אמרה, רואה לרחוק. רחוק ועמוק. וגם הספורט, תשמע, על פי כל מחקר שנעשה אי פעם על כדור הארץ, אימון הוא גורם מספר אחת לאושר, ולא משנה מה המצוקה שלך, מה המחלה שלך, איפה אתה נמצא כרגע בחיים, זה יכול להוציא אותך מזה, אז תודה לך. ורוניקה, את השראה.